טוב, עכשיו שמנו מים. לא יודע מה זה האפקט הזה שהיא שמה מקודם. שמנו מים מערבבים, המים של הפסטה. ניתן לזה טיפה לרתוח, ואז נשים שמנת. ואז את הפסטה, פרמיז'ן, טיפה או טיפה תבלינים, וזהו. אחרי שהרוטב רתח, הורדתי את זה קצת מהגז, אני אשים שמנת. בואי שימי. לא הרבה, בהדרגה. שימי טיפה... בסדר, שימי. טיפה, זהו. תעצרי. ניתן לזה טיפה. אחרי זה נשים עוד. כן, אחרי זה ננקה גם את הגז, אימוש. בואי נשים עוד. תיזהרי. מומם, זהו.